חברים, שלום. הם אנחנו עכשיו נסיים את הוגוורטס לב, י"ג כסלו, אז זה הסוף, בעזרת השם אחר כך נעבור למשהו אחר. אז נוהגים שאין אומרים קדיש, רק י"א חודש, שלא להחזיק אבי ואמו כרשעים דמשפט של רשעים ידיעת חודשים. שאם יש על י"ד שבט, עוסק לומר בט' טבת, בי"ד טבת לא יאמר. דהא הווה יום אחד בחודש י"ב, ויום אחד בחודש חשוב חודש, והווה כאילו אמר י"ב חודש. ולעניין זה מונים מיום הגבורה ולא מיום המיתה, שאם נקבע י"א בטבת, אזי פוסק בי"א בטבת, כי המשפט אינו מתחיל עד לאחר הגבורה. והיא הייתה שנה מעוברת, פוסק ט' כסלו. ויום זה שהוא פוסק בו, יש לו כל הקדישים. רק ליורצייט שייך קדיש א' וכן לבן ל'. ואם יש כמה יורצייטים או בני ל', נדחהו מבניהם לגמרי. מי שילם באביו ואמו שהיו רשעים מאותן שנידונים י"ב חודש, ראוי ומחויב שיאמר קדישים י"ב חודש. כשיש הרבה אבלים רחמנא ליצלן, אזי כדי שלא יבואו לידי קטטות ומריבות נוהגים בהרבה מקומות שאומרים שניים או שלושה ביחד. אם אין בבית הכנסת אבל על אבי ואמו, יאמר אותו קדיש מי שאין לו אב ואם בעד כל מתי ישראל. ויש מקומות שנוהגים ששאר הקרובים אומרים קדיש על קרוביהם, כשאין אבלים על אביהם ואמם. וגם כשיש אבלים על אביהם ואמם, יש מי שרוצה לומר קדיש אחר אביו זקנו, או אם זקנתו שמתו בלא בנים, או אחר בנו או ביתו שמתו בלא בנים, יניחו לו האבלים לומר קדיש אחד לאחר שהם אמרו כל אחד. ויש מקומות שנהגו שגם שאר הקרובים אומרים קדיש אפילו במקום שיש אבלים עליו ובהם, אלא שעושים פרשה בניהם ואין אומרים כל כך קדישים כמו אבלים עליו והם, והולכים בכל זה אחר המנהג, ובלבד שיהיה מנהג קבוע בעיר. הבת אין לה לומר קדיש בבית הכנסת, אך יש אומרים שאם רוצים לעשות מניין בביתה, שתאמר שם, הרשות בידם, ויש אומרים שגם זאת אין לעשות. מי שהיה לו יורצייט ולא יכול לומר קדיש, כגון שהיה בדרך או שלא הגיע לו קדיש, יכול לומר קדיש בתפילת ערבית שלאחר היורצייט. אוקיי, ברוך השם, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן, נענך.